טבלה מאוד מעניינת, שאומנם ראינו אותה לפני זה, אבל יש פה הרבה יותר הרחבה לנושא. אם כן, מה אנחנו רואים פה? רואים פה את הפגישה הכי טובה, זה בעצם מה שנתבקשנו על ידי מי שיש לו קשר מקובלים. הוא אומר וטוען שהם טוענים שדמויות של פורים, מרדכי ואסתר, מאוד קשורים לזמן הזה. ונו, אנחנו שם מקווגים על סיוון, זה ממש פורים. זה הסיום של פורים, 70 אחרי פורים, הביטול של האגרות. כן, מעניין לראות את זה. אם כן, מה אנחנו רואים פה? הפגישה הכי טובה של משיח חי בתוכנו. בתוכנו, מאוד מעניין, שהוא חי, נועב כדורי אמר, אחרים אמרו שהוא חי, ככה אומרים רק לצרינו, אבל עדיין אנחנו לא ראויים, לא עושים תשובה, הרבה ערב רב, הרבה מלחמה נגד הקדושה, נגד השבת, לא, גם המלחמה מופיעה פה כנראה. אבל המעניין ביותר שמופיע פה, נדמה לי בתורה משיחים, ממש משיחים, לא יאומן אם משיח חי. והמעניין ביותר, כמובן, שכשמופיע פה, חיפשנו פה שנה, אז הנה מה שהופיע, איזה שנה הופיע. אפשר לראות. ב-A, תו, שין, פי, דרך אגב, דילוג מאוד קטן באופן יחסי, ובתוך זה אסתר, ממש כמו שאמרו אותם מקובלים, אסתר, ואפילו מרדכי מופיע פה, דילוג מאוד קטן, כמו ש... מאוד משמעותי. דרך אגב, הכל מופיע בספר אחד, זה ספר דברים שידוע שהגאון מווילנה אומר שהוא כנגד האלף שלנו. כן, איזה דברים. וגם לא הרבה פרקים, בית, גימל, שני פרקים רק. כל כך הרבה מילים. רחוק מלהיות מקרי, ובעצם דוקטור רוטנברג, שהתוכנה שאנחנו משתמשים בה שלו, והוא עשה תוכנה... הוא חזר בתשובה שהוא ראה את התופעה של הדילוגים הוכחה ברורה, כמו שאומרים, שתורה משמיים. יכול להמשיך לראות מה יש פה בטבלה. אם כן, היינו משיחים רבים, משיח חי, וממש השנה ב-A-T-P, עשר דילוג קטן, כלומר יש לנו פה משיח חי וגם משיחים, לא יאומן, בתוך הטבלה הזאת, גם טבלה שמסמלת שיכול להיות שלום, אבל העניין של משיחים, ידוע, יש הרבה משיחים, משיח בן יוסף, יש משיח בן ישי כמובן, שגם הופיע פה דרך אגב, נראה את ההופעה כולה, אבל תרם נראה. בכל זאת יש משיח בן יוסף כמובן, אלו הצדיקים, כפי שכתוב, יש שם את הניסוץ הזה, יש גם משיח... משיח השם שנקרא כורש, בגלל שהוא עזר לישראל, נו, ידוע. משיח השם, ככה הוא נקרא בישעיהו, משיחי, כורש משיחי. ככה שיש הרבה משיחים, וכנראה שהתקופה הזאת, היצב שנפי שנה שמסוגלת לגאולה, יש לנו את הזר. אם כן, באמת כפי שראינו, מופיע פה בצורה מאוד מעניינת, כן? משיחים, משיח חי, השנה, והכי חשוב, כמובן תשובה, וזה מה שחסר, שיש לנו את הלפידים, יש לנו את כל אלה שעושים הכל לקלקל, להשחית, לפגוע בשבת, אז כמובן, רחוק מלעשות תשובה, ועדיין סובלים, עדיין דם יהודי נשפך. כן, אם כן, מי עוד יש בו איזה ניצוץ של גם משיח בן יוסף, צדיקים, שעשו לקלקל, הכל עשו לקלקל אותו, שלחו בנות מקלקל, כל מה שאפשר. כן, ככה, לפינצו, כל מי שמקרב, עושים לו את שרות דלות להפריע לו, שלא יקרב יותר. נו, ברוך השם, בעולם נספיק להחזיר הרבה בישובה, ברוך השם, הרבה בנו בתים לתפארת, אני מכיר הרבה מאוד אברכי כולל, מה שלא יאומן, וההשפעה שלו הוא הרבה הרבה סיל, ידוע, סיפורים, הרבה הרבה סיפורים, ספר... שלם יצא באנגלית על הסיפורים שלו, הרבה הרבה
אנשים מצילים, אבל יש ערב רב בארץ, יש שונאי דת, יש לצערנו עושים הכל לקלקל, ושולחים אפילו בנות לקלקל. בכל זאת, איך שלא יהיה, גם השם שלו מופיע פה דרך אגב, מאוד מעניין, אפשר לראות פה, אמנם הוא מסתרע על כל הטבלה, אבל מופיע פה ברלנד, ברלנד, כן? הוא גם מהמשיחים, כן? משיח בן יוסף יש בו, וזהו, באמת, נקווה באמת שנכיר במצב ונזכה לביאת משיח חי. ובן ישי, רואים פה גם את בן ישי מופיע פה עם משיח חי. אם כן, טבלה מעניינת, וכפי שאמרתי, באמת עשינו איזה שאמרו לי, שמקובלים רואים בסבב מודחי, עדיין כנראה מלמעלה עובדים קשה. בכל זאת המעניין זה, נו, היום כבגימה על סיוון, שזה בחינת פורים, סיום פורים, כפי שאתם ראיתם, אם הסתכלתם בטבלה שלי, כבגימה על סיוון. כן, טבלה חשובה ביותר, נקווה שכבר נשתחרר מהערב רב, מאותם מחבלים רוחניים שעושים הכל לקלקל, לא נותנים עזיר בתשובה, פוגעים בצדיקים, פוגעים באלה שרוצים לקרב. נו, זה השטן, השטן חזק, אבל זה החושך הגדול לפני האור. ידוע מה כתוב חושך? חושך זה ראשי תיבות. חמור, שור, כלב. נו, חמור, כמובן זה ישמעאל, שור זה אדום. הכלב זה המלאק, אבל יש אומרים שהכלב זה גם ערב רב, שהוא מחבר בין החמור והשור ביחד. אם כן, טבלה חשובה, אקטואלית מאוד, אפילו ליום הזה, כ"ג בסיוון.